חבר'ה, אחלה יום, יום נעים. תדעו לכם, אנחנו פה בעולם הזה, כל אחד עובר עליו מה שעובר עליו. תראו, כל אחד סובל, סבל נוראי אפילו. מה קרה לכם? ודאי, מה? כולם, כל אחד סובל, סבל, עובר דברים. מה הכוונה? זאת אומרת, אחד לא יכול כבר לסבול את החיים, רוצה כבר יש כאלה אנשים רוצים כבר להתאבד. אחד מאוד מאוד קשה לו, הוא תמיד רוצה, לא יודע, לקחת סמים, לברוח מהחיים, או סתם, ואדם סתם. כל אחד סובל, אחד סתם, יש לו חיים על הפנים, באמת. לא יכול לסבול אנשים, לא יכול לסבול את העולם, לא יכול זה, כן, נכון, זה אמיתי, יש כאלה אנשים 1,000,000%, נכון. אולי אתה לא יכול לסבול את העולם 100%, נכון, אולי אתה אחד מהם. אבל תדעו לכם, מוריי ורבותיי, תדעו לכם, שבאמת, זה הכל שטויות, זה הכל נונסנס, שטויות, הכל פה שטויות. ולמה זה שטויות? בגלל שחבר'ה, שלא יספרו לכם סיפור, מה צריך? כולה, אם אתה פשוט מספר לקדוש ברוך הוא מה עובר עליך, פשוט מאוד, הוא אהב הרחמן, הוא אוהב אותך, תספר לו, תגיד לו מה עובר עליך, מה זה? אתה יודע מה, כל תספר לו מה עובר עליך, חביבי, כל הצורות האלה. למה? כי אתה נהיה קרוב עליו. למה? כי קרוב השם לכל קורב, לכל אשר, שהוא באמת, מה פה? אז אתה נהיה קרוב להשם, רואה שאתה נהיה קרוב להשם, הכל הולך, ועל מילא הכל הכי טוב בעולם. מה קורה? שאתה קרוב להשם, אז הכל הכי טוב בעולם, אבל פשוט תספר להשם מה עובר עליך. מה פה כל השטויות האלה? מה החרטוטים האלה? מה פה כל השטויות? למה להיות טמבל? מה העניין? תספר להשם מה עובר עליך, ואז מה שיקרה זה הכל יעבור. מה פה כל הבלגנים? תספר להשם והכל יעבור. תהיה מה פה כל הזה? תספר להשם והכל יעבור. פשוט תספר הכל להשם, תדבר עם השם. מה הבעיה פה? אני לא מבין את הבעיה. תדבר עם הכל להשם, ואז ממילא הכל יעבור. קשה לדבר עם השם? קשה, אז תבכה לא להשם, תבכה לעצמך, לא יודע, תתעצבן אפילו על מישהו, שהשם ישמע לך, תראה מה עובר עליך. מה אני אגיד לך? תראה, גם זה, הכל לא... בציאות צריך, אתה מספר להשם ולא כואב לך. מה ביקשתי לך עכשיו? להילחם עם כל העולם? מה ביקשתי ממך? ביקשתי ממך עכשיו לעשות משהו קשה, ביקשתי ממך עכשיו משהו, תראה, ביקשתי משהו, אולי לך נראה, באמת זה לא קשה, זה הכי קל בעולם. תדעו לכם, זה הכי קל בעולם. מה הבעיה? הבעיה לכם לדבר עם השם? דבר עם השם, תפתח אפילו ספר תהילים, תגיד פרק, הכי קל בעולם, דבר עם השם, תגיד, אבא כואב לי. זה בעיה? אבא כואב לי, אתה יודע מה כואב לי? אבא כואב לי, את המילים האלה. אבא כואב לי, אתה יודע מה כואב לי. אבא כואב לי, אתה יודע מה כואב לי. אבא כואב לי, אתה ככה, תגיד, אל תדאג. שומע, עוד כמה זמן אתה תרגיש כזה קרוב, אתה חביבי, כל הצרות נעלמו, אתה תרצה להגיד עוד יותר אבא כואב לי, עוד יותר. כמובן לא יבואו לך מיניות, לא יבואו לך דברים שפתאום יפסיק אותך מלהגיד אבא כואב לי, יגיד כל מיני דברים שפתאום בא לך לעשות, וזה 1,000,000%. בא לך פתאום לאכול, בא לך פתאום זה 1,000,000%. אבל תדע לך, אל תדאג, אז אכלת, אז מה קרה? אבל אחרי שאתה אוכל, תמשיך, תגיד, תראה, עוד יותר עכשיו כואב לי. כואב לי, פשוט להגיד את המילים האלה להשם, בלי ביקשתי משהו קשה, צריך עבודה קשה פה, לא צריך כלום, רק להגיד אבא כואב לי, ואחרי זה לא סוגרים. זהו. אין סבל, יש קרבת אלוקים, חביבי. ואני קרבת אלוקים, לי טוב, הכל טוב, חבר'ה. זהו, הכל טוב. אין רע בעולם, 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 הכל טוב.
תראו, האמת היא שנכון, זה או תאוות, או הקדוש ברוך הוא זה, כל מה שאומרים, ודאי זה נכון, מיליון אחוז, רק מה? רק חבר'ה, רק אנחנו סובלים, אין מה, אנחנו סובלים, אנחנו עם התאוות וסובלים, אז מה יהיה איתנו? אנחנו עם התאוות אנחנו סובלים, אז סובלים, מה, נסבול? אז לא נסבול, אבא כואב לי ולא נסבול, זהו, אבא כואב לי כך, אפילו רק, אבא כואב לי, וזהו, זה האמת, רק להמשיך להגיד את זה ולהגיד את זה, אבא כואב לי, זה האמת, וזהו, ואין משהו אחר, אז שיהיה לכם יום מאוד מאוד נעים, מאוד טוב, וזהו, ומה כולה, מה עליי לא עובר, אני סובר, עובר את דיכאונות, זה עובר, אבל מה לעשות, אבל יש את טעם, בסוטה, אומרים אבא כואב לי, חבר'ה, מה אנחנו פה, צ'רלי, אולי, חבר'ה, אנחנו פה צ'רלי, לא רק תגידו אבא כואב לי, חבר'ה, אנחנו פה, יא חביבי, לא באמת, תגידו אבא כואב לי, זהו, אין משהו אחר בעולם, רק אבא כואב לי, והכל יוצאים, רק צריך להגיד, אבא כואב לי, ויוצאים מהכל, מה פה הבעיה, רק תגידו אבא כואב לי, כואב לי ככה, מהכל תצאו בעזרת השם יתברך ויתעלה. שחוק רבי סימון בר יוחאי, בחוט יחיוני כל הצדיקים שבדורנו, כל הצדיקים שוכני עפר, בפרט אבינו נחמן בן שמעון בן פגה, בחוט כל הצדיקים וזכותם מיוחדת, תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן יחיוני,